אני עושה וידאו. אחרי זה נטשטש את הכל ונעשה את מה שצריך בשביל להסביר מה בדיוק נעשה פה. מקווה שביום. די. זה לא כל כך טוב. לא משנה. כן, כי זה לא סופג את המים. זה לא סופג, אין, זה לא יעזור לך, הכל ירד למטה. הנה, אולי זה יישאר. נקווה. קטשופ? יש? של אוסם? כן, פרסם גם... כן. זה אוסם? עושה קצת. מה זה? מה זה? פפריקה? פפריקה? כן, זה הולך טוב, רטב ורוטב יש צ'יפס. כן, באמת, מעניין פטישים. נהדר. ככה, זה טוב, שישאר סימן. אוקיי. סימן טוב, מה זה? כן. מצוין. טיעון. ניסוץ. זה גדול. גם רוטב סויה. או, זה טעים. זה מצוין. עכשיו שזה באופנה. כן, סושי. זה נראה כמו הדבר, כמו הקפה. זה כיף. תעמידו את זה. כן, אבל... אבוקדו זה דבר נורא לכיורים. באמת? מאוד. זה משאיר סימנים שחורים. סימן טוב, מה זה פשוט טוב? לא יורדים. במיוחד הקליפה על הגברים העצלניים שלא שמים את זה בתוך זה כי אין, זה, תוכן השפעה. אם יש תוכן שלא, השפעה, אז ישיר על אפשר זורקים לקחת בתוך. ולזרוק. לא, חס וחלילה, מחלקים את קליפה של האצבעות. בננה. קליפה של בננה. זהו, זה נשאר. הימים פולו. עכשיו ככה. אוקיי. נכנס לחור. זהו, לא צריך. בסדר. סריטיים, מספריים, עשית את שלך. מספיק צבעוני, נכון? יש הוראות? כן. יש הוראות בעברית על הקופסה. את הישן לזרוק? כל כמה זמן צריכים להביא בסדר? פעם בשנה. כמה זה עולה? 200. אם יש הוראות, לא, אל תעשי את זה. למה אני לא עושה? מה שאני לא עושה? אני חושב שאני לא עושה, אבל אני לא עושה. באנו לבדוק את בלנקו פיורדור, החום החדש. אם הוא באמת תמיד, כמו שאומרים, הריח זוועה, אז אני חייב לשתף. יאללה, בואו נראה מה קורה פה. תה, פטל, רוטב סויה, יין אדום, קפה, אבוקדו, קטשופ, פפריקה. מה לא? שיהיה בהצלחה. מה, נוריד קודם את המדבקות? עוד מים? כן, כן. גם נגד... בסדר. הוא גם לא נשבר, אז זה בסדר. אפילו הלורד יוצא. איזה קטע. רק מים, חבר'ה. מה, את רוצה להגיד שסתם הבאנו את הסבון? זה כדאי. הנה התה, האבוקדו. זה בגלל הסיליקון הזה. שום דבר לא נדבק. מדהים. מה יצא? מה זה יצא, מישל? חבל לך על הזמן. הפיורדור הזה... לא השעונים, שלא יראו את השעון, יגידו זה השירה. לא, אני מנקה פה. אבל רואים את הטבעת. רואים את הטבעת, בוא נעזור אישה, הכל יצא חבל על הזמן.
איזה קטע הזוי. זהו, יאללה, מספיק, מה היה? כבר הכל נקי, מה זה? אבל גם החריטה. גם הסריטה כבר ירדה. עם ספוג הפלא, גם שרטנו את זה. יואו, זה מדהים. זהו, מי תסגור את שאין המים. כלום. תסגור את תראה המים פה. עכשיו, תראה את המים, איך הם נסגרים, חבל על הזמן. איך הם, תראה. הכיור יבש. תראה. ענק. הכיור. יא, מאמין. לא יאמן. רק עם מים. יאללה, תן אחריות לכל החיים.